הר ציון, הנה דורכות רגלינו על הר הקודש. חרדת קודש תחזנו, אלפי שנה לא דרכו רגלינו על הר הקודש. אלפי שנה לא ראו עינינו את ירושלים, כחולמים נעליה. פסו עיניכם, הנה הרי ירושלים, הנה העיר העתיקה, הנה חומות ירושלים, ירושלים החדשה, עיר ההווה והעתיד, מסגד עומר. פה עמד בית מקדשנו, תפארת העבר. אנו יורדים על הכותל המערבי, כותל הדמעות. אלפיים שנה יעמוד עם וישפוך את שיחו בפרצי האבנים האלה. אלפיים שנה ישב עם תנחומים מקרב האבנים האלמות והקרות. זכור אדוני מהיה לנו, הביטה ורד חרפתנו, נחלתנו נהפכה לזרים, באתנו לנוכרים. מגדל דוד, זכר לתפארת קדם, משלושת המגדלים, אשר השאיר טיטוס בשעה שהחריב את ירושלים, קיים רק מגדל דוד. חומות העיר, אשר דרכו את עולי הרג במי קדם, תראינה עתה את רצון, חמורים וגמלים. השכונה הארמנית, מכאן אנו באים אל השכונה הערבית. מקח וממכר, ערב רב של אנשים, בהם סחורות, חמורים וגמלים. יאללה, הצידה! חמור עלה, לצר הרחוב מאכיל אדם וחמור גם יחד. הזאת היא ירושלים, עיר הקודש. ירושלים, דורות דורות עברו עלייך, רמסו את חצרותייך, השביטו את גאונך, אך כל העבר יצעק מן האדמה הזאת, מתחת לאבני החורבן. עוד אבנך ונבנית ירושלים, תשכח ימיני אם לא אזכרכי. קול ברמה נשמע, נהי בכי תמרורים, רחל מבכה על בניה. קבר רחל ממנו, בדרך הפרטה מתה, ופה כברה יעקב אבינו. בימי הביניים עמדה מעל הקבר מצבה בת 12 אבנים, זכר לשבטי ישראל.
את הבניין הזה העומד עתה הקים השר משה מונטפיור. בערב ראש חודש ינערו הנה יהודים רבים להתפלל ברחל, לספר להם הרחמניה את כל המוצא את בניה. אוי מרדוי שם, אוי ברומונית נות, נעים ובפים, ובפים המבורים. חלל רואה, חלל עלילי, ליבי שמם עליי, ליבי דווי, חלל. הנה ערבים דשים את תבואתם, כך דשו אבותינו בימי קדם, אך לא כן ידושו חלוצנו היום, גמל ומכונות, התחרו תבר והווה. עמק ממרא, עיר חברון, עיר ענקים בימי הושע, אל תראו ואל תחתו, אין עוד ענקים בחברון, גם עדים, פה קנה את מערת המכפלה לגבור צערה אשתו, קברות האבות, עיר מקלט הייתי לפנים, בשערי נמלך דוד ומלך אחרי מות שאול, יהודה המכבי בא בשערי, אחרי נצחו את בני אדום אשר התעוללו בי. קבר מכפלה. מאח הירדן, בכל חטבי קדשנו, יעבור ויפתל הירדן. פעם יעלם ופעם יראה. כאשר יראה תשוב רוח צחה ממימיו, זיכרונות מימי קדם. מה מרחו היום, יפורו, הירדן, יפור ליום, Yeah.